אני מודה לשר לוין, ובטרם נעבור לשאלת המשך, שייתכן שתהיה לחברת הכנסת אלהרר, ולשאלה הנוספת של חבר הכנסת קריב, מרשה לעצמי גם להעיר הערה, כשהשר הזכיר את העומס על בתי משפט השלום, אז חבר הכנסת קריב אמר, ובעליון אין, אז... גם בעליון. גם בעליון. אז אני רוצה להתייחס להערה הזאת בהערה משלי, כאשר הכל שפיט וכאשר זכות העמידה מתבטלת וניתנת לכולם, וזה פרי יצירתו של בית המשפט העליון, אז אין לו להלין אלא על עצמו, אבל זאת רק הערה, אני לא פותח פה דיון.